עכשיו בהנחה, במקום 1,000 שקל זה עולה רק 999 שקל. אני כבר קניתי 5 כאלה, בואי תקני גם. יש לך המון פצעי בגרות, את חייבת מייקאפ. באת לקנות רק מסקרה? אני חושבת שאת חייבת גם אודם אדום, פודרה מקבעת, אייליינר ורוד פוקסיה, עיפרון שחור, וכמובן גלוס רוז גולד. ילדה, אל תגעי בזה, זה לא בשבילך. ירקתי. אולי תקראי לאימא? את בת 21? התכוונתי שתקראי לאימא שלך להנחה אחד ועוד אחד. אין דבר כזה יותר מדי איפור. יש דבר כזה פחות אהבה לאיפור. אני גם קוסמטיקאית לשעבר, גם מניקוריסטית לשעבר וגם מאפרת לשעבר. בואי אני אבחר לך את גוון המייקאפ בצורה הגרועה ביותר. רגע, ולדמיר רשום לי בפלאפון תקשיב, נטשה, אנסטסיה, אוקסנה ווולריה ויאנה עובדות היום. כן. וילנה החליפה את טניה, משמרת, כן. אוקיי. שמעת על הקרם אנטי-אייג'ינג החדש של ג'יוונשי? מריחה אחת ואת נראית בת 8. איזה מצחיקה את. הגרוש הקודם, הקודם, הקודם שלי ממש אהב את הריח הזה. אולי גם הגרוש, הבעל שלך יאהב את הריח הזה. מאיזה מוצרים את הפר היום? מייבלין, קרליין או רבלון? מי הטרף הבא שלי? היא נראית מאוד מוזנחת, אולי היא באה לגנוב? אף מוצר פה לא נוסע על בעלי חיים. מי הפריירית שתבזבז את המסקרה שלה על ריסים של ארנב? אז מה אם אין על זה סמל של ארנב? זה לא אומר שזה נוסע. אני מבינה, אני יודעת הכל. חוק מספר 1, סבטלנה, עוזרים רק לנשים עם שעון מייקל קורס או צמיד פנדורה, אוקיי? ממי, זה לא משחק, אז מה אם רשום על זה טסטר? אז מה אם הבת שלך ביקשה קליניק? בואי תקני לה ג'ייד. אני לא נותנת עזרה באסנס, זה מחוץ לגבול. רוצה דוגמית קטנה של בושם לטואלט שלא שווה כלום בריח של זקנה בת 90? באת לקנות משהו זול? אז אל תקני באסנס, בואי לשנל. אין דבר כזה, רק מסתכלת. שמעת על המבצע החדש שלנו? תקני מעל 300 שקל ותקבלי בחינם כניסה חופשית לסופר פארם ללא התעלקות של אף אחת מהדיילות למשך חצי שנה הקרובה. צריכה עזרה? צריכה עזרה? חיים שלי, את צריכה עזרה? מי צריכה עזרה פה? מי? אני באה להתעלק עליכן ולדפוק לכן את הזמן שלכן פה עד שאתן תתמרמרו ותרצו לברוח מכאן ולא לקנות כלום. עזרה! אף אחת כאן לא מבינה באיפור כמוני. אוי, זה יותר מדי טבעי מה שעשיתי. לא נורא, היום זה יום ניודי. נשים קצת היילייטר. אני מתוקתקת, אין עליי. משעמם לי. אני אציק למישהי שבאה לקנות חיתולים.